חברים יקרים, כל יום שעובר, וואו, המצב בעולם, בו בארץ ישראל, בארצות הברית, בבריטניה, בכל העולם, נהיה עוד יותר קשה, ועוד יותר קשה, עוד יותר מסובך. בוודאי, ונשמרתם מאוד לנפשיכם, זה הזמן לשמוע לכל ההוראות של משרד הבריאות, ושכל הרבנים, כל המשפיעים, כל הצדיקים אומרים את זה, לשמוע, לשמור, לעשות לקיים, אבל מתוך שמחה. והמילה הזאת, שמחה, זה המפתח. זה בנוי על הגימורס, מדרושים, זויר הקודש, כסבי הרי, הקומרנר, בספר אודם יושר, מביא את זה בעריכות, בהרחבה. בזמן המגיפה, אחד הדברים הכי מסוכנים, מבחינה רוחנית, כי בוודאי, גם מבחינה גשמית, מערכת החיסון הגופנית, אבל בעיקר מבחינה רוחנית. הכוח הזה שעומד מאחורי הקורונה הגשמית, מאחורי זה מסתתר גם כוחות אטומה, כוחות קליפה, שצריך להכניע אותם. אחרי כל הפעולות הגשמיות שעושים, אנחנו מאמינים בני מאמינים, וצריך להכניס את עצמנו בפעולות הרוחניות. בוודאי בפתח הפעולות הרוחניות, הרבה לימוד תורה, הרבה עבודת התפילה, הרבה קיום המצוות, הרבה מעשי חסד, הרבה אהבה, לא לשון הרע ורכילות ומחלוקת, אבל בעיקר שמחה. ממש כפשוטי, שמחה. לא לתת לעצבות להשתלט בשום אופן, למחשבות, לדאגות, לטרדות, למראה שחורה. לעשות כל דבר שאפשר להביא לידי שמחה. רבי הקדוש רב נחמן מברסלב דיבר הרבה מאוד על ענייני שמחה. נתן הרבה עיצות על ענייני שמחה, עד כדי כך, אפילו לעשות מילתא דשתותא כדי להגיע לשמחה. אבל ודאי, עיקר השמחה זה שמחו בשם. ושמחו בשם הכוונה היא להגביר ולהגדיל ולהעמיק את המחשבות שלנו ואת הרגשות שלנו בענייני אמונה וביטוח. קדוש ברוך הוא זיכר אותי, הוצאתי לפני כמה שנים את הספר הסוד הגלוי. ספר שכל כולו בנוי על יסודות האמונה והביטחון והחשיבה החיובית. אני אשתדל לשלוח ביחד עם הווידאו הזה לינק, ששם אפשר להיכנס ולצפות בעשרות שיעורים קצרים מתוך הספר הסוד הגלוי. צריך לעשות כל מאמץ להרבות, כל אחד עם עצמו, כל אחד עם אשתו, כל אחד עם כל אחד מהילדים שלו, עם ההורים שלו, להרים טלפונים להורים, להרים טלפונים לסבים ולסבתות, ולחזק אותם ולעודד אותם לעצמך, לאשתך, לילדים ולמשפחה ולשכנים, את כל מי שאתה פוגש בצורה שמותר, לדבר איתו על העניין הזה, תתרחק מעצבות, מדאגות וממראה שחורה. תכניס לעצמך כמה שיותר מחשבות של אמונה וביטחון, כדי שלהגיע לחשיבה חיובית, כדי להגיע לשמחה. ושמחה סוי לו מל רוי שום, כן, אמרנו כבר, זה נקרא קורונה, זה כתר, שמחת עולם על ראשם. הכוח הזה של כתר זה שמחה, שמחה עצומה, שמחו בשם. לפתוח ברחמי השם, בחסדי השם, הקדוש ברוך הוא רחמון, חסדון, אפילו שאנחנו לא מבינים לפעמים את הדרכים שלו. כמה שיותר שנביא את עצמנו למקום הזה של שמחה, אנחנו ננצל בעזרת השם. כן, צריך לעשות את כל ההשתדלויות. קראתי היום שרבי נחמן מויטבסק היה מגיפה בתף קוף מבית לפני יותר מ-200 שנה פה בארץ ישראל. הוא כותב, כל מי שהיה סגור מפורים עד כחד חג השבועות, ניצל. כל מי שברח, עשה חוכמון, חמון ניזוק. ודאי צריך לעשות את זה, כי פשוט לקיים את זה, ולקיים את זה מתוך שמחה, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. אבל השמחה זה המפתח פה, שכל אחד יעשות כל מאמץ, לעצמו, למשפחה, לחברים, לידידים, לא לתת לעצבות, למראה שחורה, לדאגות להתפשט, אפילו כבלא עינימה. איך אומר הקומרנר? בזמן מגיפה, העצבות והמראה שחורה זה סממו וסממש. ומיד אותו ומרובו. כמה שיותר שנגביר בתוכנו את הכוח של שמחה, זה יציל אותנו בעזרת השם לעבור את המצב יותר בקלות. הלוואי, הלוואי, כולנו כבר רוצים לראות עכשיו הקדוש ברוך הוא מגלגל מתוך המצב הזה את ביאת המשיח. איך כתוב בספרים הקדושים? משיח אותיות ישמח, ישמח. כל הכוח של משיח זה שמחה. נתחיל אנחנו להביא את המשיח הפרטי הזה של ישמח, של ישמח. וזה יצטרף בעזרת השם בגדול, להביא לנו את בעזרת השם מקורב את ביאת המשיח בגאולה הקרבו. חזקו ואמצו.